שאנחנו כאן נמצאים. אני רוצה לציין שהשבוע קראתי באחד היומנים של החיקם, החיקם עשה איזה טיול באוטובוס, ולקחו אותו, הוא נסע עם עוד חבר, ונסעו להרבה מקומות, ובסוף הטיול הוא כתב, הטיול הזה היה הרבה הרבה מקומות, לא היה שם שום מאמץ להגיע, לא התאמצנו להגיע למקום הזה, והגענו לכאן גם כן עם אוטובוס, ואפילו אחר כך אנחנו לא הולכים ברגל, והמאמץ הזה הוא מאמץ שאנחנו צריכים לדעת, כיוון שבפתיח של היומן חיקם כתב את המשפט של וילנאי, שוילנאי כתב בזיעת רגליך תכיר ארץ, אז החיקם כתב את המשפט הזה והוסיף עליו תכיר ותאהב ארץ, הוסיף בסוגריים, תכיר ותאהב ארץ, בזיעת רגליך תכיר ותאהב ארץ. ככה הוא כתב בפתיח ליומן שלו. אז אנחנו מקווים שנגיע לכאן עוד פעמים, אם ירצה השם, ברגל, נגיע לכאן ביום, בשמש, לאור השמש, ואנחנו בטוחים שבזה יהיה באמת נחת רוח לדוד ואחיקם, שאנחנו ממשיכים ללכת בדרך שלהם. ואני רוצה להודות בצורה מיוחדת לאנשי הצבא, מלמעלה ועד למטה, עם כל מה ש... עם כל הטרטורים שקראו אותם, וכך שהנושא יצא. ואני רוצה להודות לדוד ויעקב, שהם גם כן, הם טרטרו את הצבא, אבל זה בדיוק מה שאנחנו צריכים לעשות. והצבא צריך לעשות את מה שהוא רוצה, ואנחנו צריכים לעשות את מה שאנחנו צריכים לעשות. ואני מקווה, אם ירצה השם, שהדרך הזאת תלך ותתגבר, ואנחנו כולנו נמשיך ונלך בדרכם. תודה רבה. אסתר, בבקשה. הרב יהודה, זה שלא הגענו לאור השמש, זה לא רק אשמת המצב, זה גם אשמת העננים. אסתר, בבקשה. אמא של אחיקם. הרמב״ם כותב באיזה מקום, לולא המשתגעים העולם היה חרב. ובאחת הפעמים הגיע בחור לאבא שלי ואמר לו שהוא רוצה להקים ישיבה, ואבא שלי הרב נריה שאל אותו, אתה משוגע? אז בתחילה הוא נעלם, למה הרב חושב שאני משוגע? הוא אמר לו, אם אתה לא משוגע אתה לא תצליח. וברוך השם אנחנו זכינו לעוד כמה משוגעים שהולכים כמו דוד ואחיקם בכל יום, בכל שעה, דוד זייד ויעקב דבקר, שבאמת עושים לילות כימים כדי שהטיולים יוכלו לצאת לפועל, ובאמת במסירות נפש גדולה שלהם ושל הנשים שלהם שמשחררות אותם בימי שישי מהבית, מגיעים לכל מקום. אז באמת אני מודה מכל הלב על המסירות, על ההתמדה, על הדבקות במטרה, ומודה לקדוש ברוך הוא שאנחנו זוכים לטייל בחבלי הארץ האלה ולהכיר את החיבור שלנו למקומות האלו ולראות שהיינו פה, זה שלנו, ובעזרת השם שנזכה באמת להיות פה, כמו שבעלי אמר, לאור היום, לאור השמש, עם הילדים, עם המשפחות, עם כולם בנחת. בעזרת השם, ותודה לכל המשוגעים שבאו עם עלות השחר לכאן, ושנזכה לעשות ולהצליח. תודה. סיור מענה. אנחנו כרגיל ליברליים ולא כפייתיים, אז כל אחד רשאי להסתובב. מי שרוצה הדרכה מפי המדריך המהולל יעקב, אז אתם תשמעו אותו מהרמקול. טוב, קודם כל תשמעו את השמיים, מי שרוצה לראות שמש בשלושת הקרובות, אז זו הזדמנות אחרונה. דבר שני, אם אולי אני אכבד את המיקרופון, כולם יתקרבו אליי, לי לפחות יהיה יותר חם. לא, לא, לא טוב. אני רואה שאנשים התעוררו, בסדר, הקור לא נותן לישון. טוב, ברוכים הבאים לארמון חלקייה. ארמון חלקייה זה בעצם חווה מפוארת שתכף נדבר עליה. השם חלקייה, רק נתחיל, הוא קצת איזה כתובת שנמצא פה, שכתוב שם חלקייה בן שמעון כתב, כלומר הוא כתב את הכתובת ולכן קוראים לזה ארמון חלקייה. כמה מילים על איפה שאנחנו נמצאים. אז הגיבורים הגדולים שהגיעו לקור החברוני, אז התחלנו מאזור ההר, מאזור הר חברון, ואנחנו ממקם את עצמנו מהאוויר, הסככה עם הירוק זה כיוון מזרח, בסדר? ומפה כל אחד
אז בעצם ההר חברון הוא ממזרח אלינו, אנחנו נמצאים בשיפולי שפירת יהודה. אם אנחנו מתחילים, אז גם יש פה כמה חורבות שמתארחים אותם וחושבים שזה השמות, אנחנו לא נתרכב על הזיהום הרחוקים פה, כבר מתקופת יהושע בן נון, תקופת ההתנחלות, ואחר כך כמובן חברון תופס את המקום מאוד מרכזי, כאשר השיא זה חנוך המלכת דוד המלך, תקופת המלכות, ובמשך כל תקופת בית ראשון. כאשר בית שני, אנחנו יודעים שבבית שני המרכז הוא ירושלים, האזור הזה הוא עד המקום נקרא אדומיה, כלומר אדומים גרים פה, גורים שלא מעם ישראל, ורק בתקופה החשמונאית, אז החשמונאים אחרי הקרבות שלהם, שאנחנו יודעים שהיוונים בהתחלה מנסים להגיע לירושלים מצפון, אחר כך מדרום, למה הם גם מגיעים מדרום? בגלל שהאזור הזה נמצא בעלי ברית שלהם, וזאת אומרת שהם התחילו להגיע מדרום לצפון ונעצרו בבית צור בקרבות עם יהודה המכבי. בית צור זה היום אזור של כרמי צור פחות או יותר, כן, שניתן לנו פחות או יותר הבנה כמה אנחנו נמצאים בעומק במרכאות של האזור שהוא לא יהודי בתקופה של השנים הראשונות, 2.5 בזמן בית שני, ואחר כך האזור הזה נכבש על ידי החשמונאים. התיאורים הם שהכיבוש הזה נעשה בצורה חדה, כל מי שגר פה באזור באמת נאלץ להתגייר, לא כל כך שאלו אותו אם כן או לא, וחיים פה. ועכשיו אנחנו מגיעים לשלהי תקופת בית שני. אתם יודעים מה, קודם כל, לפני שאנחנו נדבר על הממצאים שפה, נמשיך בתקופות. אז עוד פעם, רציתי רק לציין משהו שכח. זוכרים את הסיפור עם קהילה, שזה כמה מטרפון אני פה, שכאשר קהילה צועקת עליו לעזרה שהפלישתים, שזה פה פחות או יותר הגבול, צועקים לעזרה, ואז דוד המלך צריך לרדת מההר, שהיום אנחנו נקח את אזור ההר, אבל אנחנו צריכים לרדת מההר באמת, ורואה את השפלה, החיילים שלו, גיבורי דוד, אומרים, אתה בטוח שאתה רוצה לרדת לשפלה? השפלה זה לא רק שהוא עוזב את ההר, זה גם, זה המקום הטבעי שלו, לא רק שהוא מתקרב לפלישתים, הוא גם עוזב את ההר. ועם השנים, אז יש גם פה שגרים פה גם יהודים, ואנחנו יודעים את זה שבסוף שלהי החורבן אנחנו מכירים את הבתי כנסת העתיקים שנמצאים בחורבן, והיהודים ממשיכים לגור פה ומתבססים דווקא באזור הדרומי. ובמשך השנים, עוד פעם, המרכז בתקופה הלניסטית יותר נמצא בבית גוברין, שזה קרוב אלינו, וזה מוביל אותנו לדבר על זה שהמקום הזה הוא בעצם על פרשת דרכים. אם נתנות פעם קדימה ובשנים היותר מאוחרות האזור הזה הופך לדמדומים, כמובן שאנחנו בתודעה ישראלית, אז האזור הזה הופך ממש לאזור, נקרא לזה מעבר לקווי החושך, שאזור של בכלל שפלת יהודה, ככה איכשהו עד השנים האחרונות נעלם מהתודעה. אנחנו רק נזכיר שהיו פה קרבות, חטיבה 8 עם גדוד הפשיטה, יש גם צאצא של אחד מהם עוז, נדלפו, בכל אופן יוצאי הלחי, הם היו, רובם ככולם היו בגדוד הפשיטה, שחררו את אזור של בית גוברין, האזור של היום של אחי, של המטה, של שקף, פה זה כפרים ממש סמוכים אלינו, קרובים אלינו, והם שחררו את המקום, אבל עוד פעם, בתודעה זה איכשהו נמצא בתוך רחוב, ברוך השם בשנים האחרונות, עקב בעיות אוכלוסין ומגורים, אז דווקא יש עדנה למקום הזה. טוב, אז עכשיו אנחנו קצת נחזור אחורה. אז עוד פעם, מבחינת... שלום עוז.
אז מבחינת דרגי גישה, אז אנחנו באוטובוסים, במפגש עם החיילים, אז אנחנו נסענו בעצם על הציר שהוא צפון דרום. אם יש את ציר גב האב המרכזי ממזרח למעלה, אז ויש את ציר החוף שהוא יותר, הרבה יותר מערבית אלינו, הציר גם של היום שהוא בין הכפרים זה הציר של שיפולי ההר למטה בשפלת יהודה, צפון דרום, אנחנו היום זה פטאווה ודיר צמת ו... יש פה הרבה צירים כאלה קטנים, דווקא אנחנו נסענו בציר היום שהוא יותר מזרחית, אנחנו לא רואים אותם. שמגיע לצפון, יש פניות נהר, אחת הדרכים החשובות לכיוון נגור, גם יש דרך רומית, תקופה רומית. ואבני מיל בדרך מכאן להר, למה זה חשוב? אחד, חברון המרכז, ואם ניתן כמה דווקא במשך השנים הדורה של היום, שזה משמר את העיר הדוריים מימי רחבעם, אז עיר מרכזית, כפר מרכזי, עד כדי כך שהיו תקופות שהוא הפיל על חברון העיר. אני מזכיר שדורה עד זמן הבריטים, הכפר השני בגודלו. והדרך המרכזית מהשפלה באזור הזה עולה במחות היחסית דרך נגורות לכיוון דורה ואחר כך חברון. עוד דרכים, דרכי רוחב יותר צפונית אלינו באזור של חברון. וכן הלאה צפון באזור הדולר. עד כאן הרקע הכללי לאזור, עכשיו אנחנו חוזרים לתקופה המדוברת כאן. הארמון הזה בעצם, או החווה החקלאית הזאת, מתקופה של סוף בית שני. עוד פעם, אתם יודעים פה, יש פה הרבה, נדבר קצת על המבנה, אבל בעיקר מהממצאים שנותנים לנו תיארוך יותר מדויק. יש לנו פה שכבה של שריפה, כנראה שמסתובב היה פה שריפה במרד הגדול, ולכן המקום הזה הוחלט בעצם בתקופות שונות, תקופה אחת לפני החורבן ועד החורבן, תקופה שנייה כנראה הקצין בכיר או מישהו בכיר בלגיון הרומי שתופס פה את המקום. אנחנו נלך קודם כל לצד המערבי, הצד המזרחי, נכון? בצד המזרחי וגם הדרומי, כמו שאתם רואים, נשמרו שרידי חומה מאוד מאוד גדולים. כל המתחם הזה הוא בערך בגודל של 40 על 37, פחות או יותר 40 על 40 מטר. כל הרופא של המתחם, החומה אפשר בו נתקרב, אנחנו נראה את הפילים גם של האזור אחרי חומות כ-4 מטרים. צריך לציין שהחקירות פה נעשו משנת 2009, ככה מבחינת, אז אנחנו רואים קודם כל דבר אחד, דבר שני, אתם עומדים פחות או יותר על האזור של, שיש פה שני שורות של חדרים. אתם רואים, יש פה עוד פעם, שורה אחת של חדרים, שורה שנייה של חדרים. בכלל, מבנים רומאים הם מבוססים על חצר פנימית. מאחורי החצר הפנימית הבית עצמו בנוי בצורה של ריבוע.
מסביב לחצר ומסביב לבית בעצם, אז יש פה עוד מבנים מסביב בעצם, אז יש לנו איזשהו ליבה קטנה ואחר כך עוד חדרים מסביב ואחר כך עוד חדרים בשכבה השלישית עם בשורות החיצוניות עם החומה. אז מה שאנחנו רואים פה זה מבחינת ממצא הוא פחות מעניין אותנו, אבל מבחינת השתמרות כאן זה החלק של החומה שהוא הכי מעניין, הכי גדול, וחדרים, כאשר החדרים החיצוניים חדרים של מחסנים, השורה הזאת, וכאשר פה בפנים הם היו יותר חדרי מגורים, כאשר החופר פה מזכיר שפה עומדות בקבוצה, אנחנו תכף נראה את זה, ברוך השם גם הרבה ציבור. טוב, אתם יודעים איך זה בארכיאולוגיה, צריך הרבה מאוד דמיון. מי שלא רואה את זה עכשיו יכול לדמיין את זה, מי שלא מדמיין את זה, אז יש לנו פה קצת שדים, לא, זה לא השדים של האומנות, של הסמיטה. מישהו עומד על האומנות? מישהו חייב לעמוד על האומנות פה? הכניסה, טוב, פה, הנה, יפה, פה הכניסה לחדרים. אז עוד פעם, אם אנחנו מדמיינים את זה, תחזיק רגע את הרמפה. אז עוד פעם, החדרים פה, תחשבו על המתחם הזה בתור מתחם מאוד מאוד גדול. עוד פעם, אנחנו נעשה איזשהו סביב מבחוץ ואז ניכנס לבפנים, אבל יש חומה מסביב, חדרים, מחסנים, כמובן חדרים פחות חשובים מבחוץ מבחינה ביטחונית, וככל שאנחנו ניכנס פנימה החדרים היותר חשובים, אז שורה אחת של מחסנים, שורה שנייה של חדרי מגורים. עכשיו מפה גם תראו, אמיתים עשו לי עבודה מאוד קלה, הם שלחו לרובכם, אני מניח, במייל את התיאור של החופר. לכן אני פחות או יותר, אני אדבר יותר בקיצור, אזכיר את הדברים החשובים. מי שרוצה יותר פירוט, אז יכול עוד לפנות אליי, או אחר כך לראות את זה פשוט במייל, זה הכי בטוח, גם בחום בבית זה יותר נוח. אז היה פה תקופות שונות, היה פה בהתחלה שזה היה חדרים ואחר כך הפכו את זה לחדרי משנה, אנחנו לא ניכנס לזה, אבל זה היה החדרים המרכזיים שפשוט חתכו אותם. מפה אנחנו נלך להסתכל על הצד הדרומי ונעשה סיבוב נגד כיוון השעון ואז נתרכז במרכז. טוב, אנחנו הגענו לאגף הדרומי, פה אנחנו רואים שני שורות של חדרים בעצם, הצד החיצוני הוא המחסנים, את הצד הפנימי אנחנו פחות רואים, יש בו כמה שרידים. טוב, אני לא רואה פה כל כך, לפי החופר היו פה צריכים להיות פה שתי שורות, אני רואה פה שורה אחת, אלא אם כן גם הדמיון שלי בקור לא עובד כל כך. זהו, זאב, יש לך משהו מעניין שם באזור ההוא? טוב, בואו נעשה פה סקירה, כבר הגענו לצד הדרומי, אתם יכולים לעבור מהצד השני. הצד המערבי הוא מרתק, אנחנו ניגע בו קצת. בצד המערבי יש את המשכן.
המבצר שהיה פה, אתם רואים, אנחנו עומדים ממש על המגדל, על ה... זה דומה קצת לאבני חלקלקה כאלה. אם אנחנו קצת נעזר בדמיון, אנחנו רואים פה את השיפוע, אבני חלקלקה, אני מזכיר. זה ברגע שיש ניסיון לחתור מתחת לחומה, האבנים מחליקות למטה על החופרים במטרה למנוע חתירה מתחת לחומה. שימו לב כל בזמן שאנחנו עוברים גם שיש פה את התעלות מים, אנחנו אחר כך נתייחס אליהם, אנחנו נקווה שהם לא יהיו בשימוש בזמן שאנחנו נהיה באתר מבחינת הגשם שזורם, אבל הם בהחלט נועדו לאגור מים. אנחנו מדברים שאנחנו בדרום השפלה, אז יש פה כמובן בעיה, שכמו תמיד, בעיה של מציאת מים, השימוש של מי גשמים ואיסוף המי גשמים והנגר העילי בשביל החוזה כזו שצורכת הרבה מאוד מים, כמובן שזו הייתה בעיה די חשובה בזמן המדורים פה, כמו בכל התקופות. טוב, אנחנו נעבור קודם כל לגור, לאזור של המערה, ואחר כך אנחנו נלך לאזור המחלה. מה אתה לא רוצה לרדת פה? לא רוצה לרדת? לא. טוב, פה נקרא לזה האגף הצפוני, אז חוץ מהמערות עצמם, אז כאן למעלה גם כיאה בתקופה הרומאית, אם דיברנו על איסוף מים, למה צריך כל כך הרבה מים? מי שמכבד את עצמו רוצה להתרחץ, ומי שמכבד את עצמו יותר, אז הוא צריך לסדר או לבנות לעצמו מרחץ מסודר. מרחץ מסודר כולל שלושה חדרים, חדר חם עם המים החמים, שכאשר הוא צריך את ה... בונים את זה בצורה מסוימת שיהיה אוויר חם מתחת לרצפה, רצפה למודים. יש חדר פושר בשביל שלא לצאת מיד לקור, ואחר כך גם יש חדר קר, כאשר בכל אחד מהם משתמשים, גם יש, נקרא לזה היום,
נקרא לזה היום כסוג של סאונה קוראים לזה וג'קוזי ובריכה יותר של מים קרים למרחץ, כאשר איך אוגרים את כל המים האלה? אני פשוט מחכה לאנשים, יש עוד מישהו שרוצה לרדת למטה? אתם מוזמנים כי אנחנו אחר כך נעבור למרכז. החלל למטה הוא חלל מאוד מאוד גדול, מי שעוד לא הספיק להיות בו מומלץ להיכנס פנימה. תיכנסו, אני לא יודע כמה זמן יהיה, עוד מעט אנחנו... מה? האזורים פה, המים מגיעים אליהם בתעלה. טוב, מי שנכנס נכנס, מי שרוצה להיכנס יכול להישאר להיכנס, אנחנו... רק שנייה, אנחנו נעבור מפה למרכז המתחם בעצם, ואחר כך אנחנו ניתן מי שעוד לא הספיק כמה דקות סתם להסתובב ולהתרשם, אז אנחנו נעבור עכשיו למרכז. יעקב, במה שמחמרים את המים? במרכז של המתחם יש פה כמה מאפיינים מאוד מאוד חזקים. לא גיאולוגים, שמעון. אין גיאולוגיה, שמעון. לא, שמעון, לא גיאולוגיה, שמעון הוא איש רב אשכולות. כמה מאפיינים מאוד מאוד בולטים לבנייה רומאית. אז נתחיל מזה. צריך גם ידיים. טוב, אז הריבוע הזה, בעצם תחשבו שזה הריבוע, כאן זה מרכז או חצר פנימית, כן? יש מבנה מסביב, מבנה מרובע. המבנה המרובע יש לו במקרה הזה הרבה עמודים, אתם רואים את בסיסי העמודים שיש פה מסביב, כאשר ופה המרכז, כאשר המדרגות האלה זה קוראים לזה סטלביטים. שמעון, תעזור עם הלטינית, מה? איפה שבא, תעזור לו. רזתי לו פעם. נו בוא תן לי כמה מילים, אני לא טוב. מה? את המונחים. תן לי את המונחים, זה בסדר גמור, אני לא מתבייש לתת לאנשים אחרים לדבר. אז בכל אופן, אז המדרגות האלה זה מאפיין שזה מקום שהוא יותר יכול להיות גם לפעמים מקום פולחני. כן, מדרגות הגבהה עליהן כן בימה כזאת שהיא פה המרכז. המקום הזה כנראה הוא היה פתוח לחלל השמיים. המדרגות האלה גם מאפיינות, ככה קראתי, מקדשים הרבה פעמים, אבל פה לפי ההנחה לא מצאו איזשהו מקום פולחני. הוא מזכיר פה עוד פעם שהיה פה את התעלות מים, אחד לכיוון ההוא והתעלה לכיוון השני, מה טוב, זה מה שראינו.
כמו שאתם יודעים, אני רוצה, חוץ, הזכירו לי פה שיש עוד משהו מאוד מאוד מעניין דווקא מחוץ למתחם הזה, עוד איזשהו בור פה, שאנחנו נלך אליו בדרך לאוטובוסים, אז אנחנו נעשה דבר כזה, אנחנו קצת נתרשם, ואני אוכל להתרשם, בניחותה כ-15 דקות מהמתחם, אחר כך נצא איפה שהברושים, יש שם עוד איזה בור מעניין, ואחר כך נעלה לאוטובוסים. יכול להיות שהיה פה גם מזרקת זה גם אופייני, כן. כל כך הרבה מים עשו. תשמע, אתה יודע, איך נהוג להגיד, בירושלים לא מצאו קווי בזק, אז כנראה שהם דיברו בסלולר, נכון? מה שלא מצאו, לא מצאו, לא יודע. יותר להר הרבה פעמים, במאה ה-20, תחילת המאה ה-20 הפך להיות יישוב קבע, שאחת התופעות ככה שוותיקי בית ספר שדה מספרים אתמול בתורה שבעל פה, כי לא תמיד הכל כתוב, שאחת התופעות המעניינות על כל בית פה הייתה סוכה על הגג, ובקיץ כל כך חם פה ולח, שמה שעושים גרים בגג, במעקה הגג הוא בעצם עשוי אבן או חרס עם חורים, משרבי, מה שנקרא, להזרים את הרוח בפנים, ואז יש בירושלים קצת כאלה, באקו, ביפו, אז בערים עתיקות, אבל פה זה כפר שלם שכל גג יש סוכה, ממש סוכה, והדפנות בעצם הם סגורים בצורה הזאת, שמצד אחד זה צנוע, אתה יכול לישון למעלה, מצד שני, למעט שיש פה, לא קורה משקר אחר, תמיינו פה את יולי-אוגוסט, בסדר? תכנסו לסיטואציה הזאת, לא יודע אם תרצו להיות פה בכלל, בסדר? אבל זה אווירה אחרת ורוח אחרת, מאוד מאוד חם, ודוד עמית כתב בסקר נוף של הר חברון, שיכול להיות שזה הביטוי, וריקתי בית החורף על בית הקיץ. בחורף אתה במבנה אבן, בקיץ אתה על הגג בסוכה, אז הכל יהפך, לא רק הסוכה הקלה, אלא גם מבנה האבן עצמו. אז אלה נותנים פה את הדברים, רק למי שלא שמע אולי, בטוח שזה נחגו בזה מקודם, אנחנו לא יודעים מי הגר פה, ארמון חלקיה, הביטוי זה גרפיטי שזה פועל חרט פה על הקיר, בסדר? חלקיה בן שמעון, בסדר? ככה נקרא לו, כמו שגרפיטי נכתב, זה לא חלקיה בן שמעון, זה לא כתובת כניסה, זה גרפיטי של פועל כנראה, הוא כתב, חלקיה בן שמעון כתב, זאת אומרת, חרט את זה על הקיר, בסדר? אז זה גרפיטי לכל דבר ועניין, בסדר? זה נחמד וזה, אז הוא גנב לבוס שלו, עניין השיר העמיד פה את השם של האתר בעצם. איפה זה נמצא? אני לא יודע איפה, זה לא פה היום בטוח. זאת אומרת, גם אם זה היה פה, זה כבר לא פה, בואו נאמר את זה ככה. זאת אומרת, האתר הרוס, יחסית הוא נשמר לאתרים ארכיאולוגיים באזור הזה יחסית טוב. אני הייתי פה לפני שנה וחצי בלילה והייתה פה הסביעה בגובה מותניים בחלק מהאתר. רואים שמישהו פה מקצץ, שם בטון, זה לא שיטת שימור מודרנית, אבל שם בטון על התעלות. זאת אומרת, אם מישהו פה משקיע באתר, הוא נעול, יש שלט בכניסה. זאת אומרת, גם בור המים בחוץ, שהוא מבטון ליד האוטובוסים, לפני שנה וחצי היה בלי בטון. וראו את החוליה המקורית עם סימני השחיקה של האבן. זאת אומרת, ראו את החריצים בפנים, זה אבן קרטון. אז קיצור, האתר פה משתנה קצת, סך הכל הוא לאי נראה נשמר יחסית טוב. זאת אומרת, זה דבר מפתיע, אני חייב לומר במרחב הזה. ומצאו פה פרוספקט בתוך המערכת מסתור. איפה הפרוספקט? איפה גיא? גיא. מצאו פה פרוספקט מטיילים של חברון על חליל, בסדר, הוא קצת הטוב של הפלסטינים. אז יש בפנים מלא אתרים מהר חברון, זה נתן לנו אמת חשק לעוד כמה טיולים. איפה דוד? יש פה כמה אתרים שאנחנו לא יודעים אפילו מה לזהות אותם, אז סמן לעצמך בבקשה, אפשר לעבוד עם הפרוספקט. יש פה את מערכת אל ג'וף, מי שמכיר, מערכת קבורה יפה מצפון לאותניאל לכיוון בית חגי, ועוד כמה אתרים, יש פה אחד שאנחנו לא יודעים מהו, אז שיעורי בית אחר כך ושנה הבאה אפשר לרשום כבר ולהזמין סיור מסודר, בסדר גמור. זהו נראה לי, זה הדברים המרכזיים שזכו לי פה, אבל איפה מובן, יש פה דברים שרואים שאתה לא יודע תמיד שנשארו, או זה תמיד מוצאים דברים חדשים, תמיד טוב. תודה רבה. בנימין, רק